ערב טוב וברוכים הבאים לטקס השנתי, להענקת אות המופת השיקומי. כמובן ערב טוב לכם, שלושת האנשים היקרים אשר לכבודכם התכנסנו כאן. דני בן אבו, לגמרי, תנו כפיים. ענבל רייכלר ושריף הריידה, מקבלי אות המופת השיקומי לשנת 2023. קהל נכבד, אחת מהמשימות הערכיות החשובות ביותר של משרד הביטחון היא הטיפול בנכי צה"ל. ענבל, שריף ודני הם העדות הטובה ביותר לכך שאנחנו עושים משהו נכון. לא נעצור, נמשיך בכל הכוח עד שנשלים את רפורמת נפש אחת על כל מרכיביה. זאת המחויבות שלנו, זאת החובה שלנו. אשרי החברה שיש אנשים כמוכם בתוכה, ואשרי אגף השיקום שזכה ללוות אתכם במסע השיקום שלכם. יש מחנה משותף לכל המצטיינים האלה, ולהם באמת מגיע תמיכות הכפיים, זה המשפחות. שימו לב כמה התמיכה של המשפחות, כמה זה חשוב. אז תודה רבה לכולכם וכיף להיות פה, תודה.